כבוד הנשיא החמישי, מר יצחק נבון, יושבת ראש עמותת אור למשפחות, עירית אורן גונדרס, מגיעות למחיאות כפיים רבות מאוד. משפחות יקרות, יקרות מאוד מאוד. מקבלי המלגות, צעירים שלנו. אני באתי לברך וראיתי כאן את האור האדיר והעצום שיוצא פה מהמקום הזה, מהאולם הזה, מהאנשים. ואני רוצה לומר לך, עירית, איפה נעלמת לי? את שם, בואי. בואי תעמדי פה לידי רגע, בואי. את באמת עושה דבר גדול. עמדתי כאן עכשיו למעלה, ועירית לחשה לי באוזן לגבי כל אחד ואחד, גם מבני המשפחות, גם ממקבלי המלגות. מכירה כל אחד, היא יודעת כל שם, היא מכירה כל אדם, היא מכירה כל משפחה, היא מכירה כל אחד ממקבלי המלגות. כל אחד מהנופלים, וזה פשוט לא יאומן. את עושה מעשה אדיר ועצום. אני רוצה להגיד לך יישר כוח גדול ולהגיד לך תודה מכל הלב. ואני חושבת שמה שכאן, האור הגדול הזה, אני לא ידעתי, אני לא הכרתי. אני רוצה להגיד לך פעמיים תודה. פעם אחת תודה על הפעילות האדירה הזאת, על האהבה העצומה הזאת, על האור הגדול הזה שאת מביאה למשפחות השכולות. ופעם שנייה תודה על שנתת לי את הזכות לבוא לכאן הערב ולהכיר את כל זה. תודה רבה לך. לא, זה אני שמתרגשת. זה אני שמאוד מתרגשת, מאוד. לא, זה את יכולה להתערב, זה בסדר. אני באמת עם אבא עין וקצת צחוק בשפתיים לראות את כל היופי הזה. הכל ביחד הרי מתערבב, ואני בטוחה שגם לכם הכל מעורבב וכל הרגשות, הכל ביחד. אני קוראת לכם, המשיכו, איך אמרת, ודבקת בחיים. אני מחבקת אתכם, מחזקת אתכם, ואוהבת אתכם. שיהיה ערב נפלא ובלוי נעים.